כל אחד מאיתנו יש לו את זה, אבל הוא כאילו משאיר את זה פנימה. אז אני רוצה שכל אחד יתחבר לעבודה שלי מהצד שלו. כאילו שלא יראה רק אותי בתוך העבודה. לא, ברור, אבל גם מה שאמרת על הסמרטוט כן, זה כאילו העיקר, זה כאילו ככה התחיל עם הסמרטוט. עם כל השאיבה שלו ככה שהוא סופג. אז זה התחיל ככה. אני הייתי באסטודיו כאילו נשבח הדיו והייתי צריכה לנקות, אז פתאום לקחתי את הסמרטוט והתחלתי לנקות, פתאום ראיתי שידיים שלי מלוכלכות וגם הוא התלכלך. אז חשבתי שאנחנו אולי דומים באיזשהו כאילו בעניין של כל מיני ספיגות. כן. איך תמיד הטעויות, זה הדבר הכי טוב שקורה לך. בסוף זה תמיד התחלה של משהו. כן, נכון. שקורה טעות. כי לא יודעים מתי להתחיל, לא יודעים מתי לגמור. בעניין הציבורים זה כאילו התחיל עם האלמנטים של הרקמה, כאילו התחלת העבודות שלי. כאילו... בהתחלה רקמת? בשילוב. לא רקמתי, אבל אהבתי תמיד לצייר רקמה. רציתי תמיד לרקום, או לדעת לרקום, אבל כאילו לא יצא לי, בגלל שזה היה פעם, והיום אף אחד לא עושה את זה. וכאילו אין לי מצב רוח לשבת עם מחט ולהתחיל לתפור, כי אנחנו בתקופה של טכנולוגיה שהולכת כל כך מהר. אז יותר קל לשבת ולצייר ולדמיין את זה. מאשר שאת מתחילה וזה לוקח הרבה זמן. כן, לוקח הרבה זמן. ואפילו אם את כאילו רוצה להסתכל על זה, אז מה, זה רקמה. יופי, ואת לא מסתכלת מבעד לזה. אבל בציור את יכולה לראות יותר דברים. את יכולה לראות עומק. על בית? הביתה. בית שלי. مش مصور بيت يعني مصور بيت. شو مسلم بخو. باي. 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 خلينا نتفرج على محل. طيب خلص بعزمكم يوم. باي. باي. חמודות, יואו. אני גם מלמדת ילדים. זה חוויה, ללמד ילדים. כן, מאוד חמודים, אבל זה קשה גם. בראש. שהם מצעקים ביחד. אם את רוצה לחלק ניירות, אז כל הכיתה, אני רוצה לעזור לחלק, אני רוצה לעזור לחלק. זה היה בתערוכת הקרמיקה, לא אוהבת את זה. תערוכת מה? קרמיקה. שהייתה בגלריה. תמיד אני שמה את זה מאחר כי אני לא סובלת את זה. מה, כל העבודה או רק זאת? את כל העבודה. כי לא יודעת, ככה לא הרגשתי שאני כל כך מחוברת למשהו שאני הולכת לעשות. אז כאילו הייתי צריכה לעשות את העבודה ולגמור את זה בשביל התערוכה, ואני לא אוהבת לעבוד ככה. כאילו אם יש משהו שהוא מתאים ואת רוצה לקחת וטוב ולך ונעים לתערוכה, אז זה בכיף. אבל להגיד כאילו תעבדי או תעשי, אז אני לא יכולה, אני ככה לא מרגישה נוח עם זה. אז לא יצא לי משהו. לא יצא לי משהו, בסוף כמו ילדים, כאילו זרקתי, הדבקתי ואחר כך לא התחברת לזה. לא אהבתי את זה שגם זה היה בתערוכה. ממילא לא הלכתי לפתיחה בגלל זה. בגלל זה? שאת לא רוצית לראות את זה? כן. וואי, גם זה נורא יפה. כן. זה מאותה סדרה למעלה. מדהים. יאל, תראה את הקטנים האלה, גם איזה יפה. כמו 3 כאלה. כן. זה מעניין. אז יש גם את יש את אלה. אבל אלה עכשיו אני צריכה לתקן. בגלל שזה עם המסגור, תראי מה הוא שם. לא טוב? לא, תראי. מה? אני רואה. ובמקום להדביק את זה, הוא שם לא טוב, לא טוב. כאילו פעמים זה יוצא אותו דבר, אבל הכל ציור.
כשאני מתחילה, אני ממשיכה עד שאני מרגישה שזה נגמר. אבל זה לא תמיד באותו יום. לא. יכול להיות... לא. זה יכול עבודה שתמשך ימים, ואני ארגיש שעדיין לא גמרתי אותה. אז אני לפעמים שמה את זה בצד, ואחר כך חוזרת עוד פעם, ורואה איך העבודה נראית, ועוד פעם עובדת. זה כאילו משהו שאת לא יודעת מתי להתחיל ומתי לגמור את זה. ויכול להיות שהתחלת אחת אחרת בזמן שאת עובדת כבר על אחת. כן. אם אני הייתי מתחילה לעבוד, אז הייתי מתחילה לעבוד על 3 עבודות ביחד. כן. ואחר כך אני עובדת על כל עבודה לחוד. ולאלה יש עוד? היה. ואיפה הם? יש חלק שנמכרו ויש חלק ככה שהן קצת מגעילות אותי, לא יודעת. רטובות כאלה. רטובות, כן. וגם יש להם ריח כזה שהוא לא נעים. אז צפרדעים? כשהיינו קטנות, היה לנו במקום הבית הזה גינה. וסבתא מצד אבא, כשהיינו קטנות והיינו באה צפרדע לגינה, היינו הולכות, אני בחיות שלי וצועקות. סבתא, צפרדע, צפרדע. אז היא באה, הייתה זקנה, היא באה עם המקל שלה, עושה ככה, על הברכים, ותופסת את זה ביד. על זה אתן צועקות, וברת צפרדע, ואנחנו עוד היינו צורחות יותר, אל תגעי בנו מקל. ואני הייתה נהנית ככה להציק לנו קצת ולצחוק. איך אומרים צפרדע? דובדע, דובדע. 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 זה גם... כן. זאת הלבנה, אני גם אוהבת. זה. גם יפה. לא אוהבת אותה? מתעלמת? לא, אני לא שמתעלמת ממנה. זה סיפור אחר כאילו. בו החומר הוא לא שרוף. זה כאילו ביסול אישה בתוך גרבי הניילון שלה. זה גרב ניילון. בגיל שאנחנו תמיד מתייפות עם זה. ואני ביסלתי את כל הגוף בתוכו. כמו אישה עטופה בתוך זה. וכאילו אחר כך אומרים לי שזה לא נשמר טוב, תנסי לשרוף את זה. אז אני דווקא אהבת את זה יותר, כי כאן אני מרגישה שזה מתקלף וזה חי וזה... אבל זה כאילו, זה כמו איזושהי וייזה שאת קונה ואת שמה ואת רואה שזה יפה. אז אני השארתי... אבל פה שמת לה משהו אחר, גבס כן, וכל מיני דברים כן, כאלה. התחלתי כן לשים תחבושת וכל מיני, לשלב איך כאילו לצאת מזה. אז שמרתי את אלה רק בשביל שיהיה לי ככה בזיכרון. ששרפתי את זה בעם. אבל היא אחרי ששרפת אותה, עשית לה כן, את כל אחרי ששרפתי. זה יפה. אבל אני אומרת שגם אפילו אם זה שרוף או לא שרוף, זה גם שביר. אבל היום לא. בוא. קופסה של דיו. כן. זה קופסה של פונבון, את יכולה לדמיין את זה, ופתאום יש לך את כל הצפרדעים. בהארי פוטר, יש סוכריה בטעם. איזו התמודדות עם הצפרדע בתור בונבוניירה. אז אהבתי את זה. אני גם הצגתי את זה ככה. פתוח או סגור? בטוח. פתוח. הן נראות כאילו הן צונחות. כל הכיף זה לפתוח. לפתוח את זה, זה ככה, תדמייני לעצמך שאת מתקבלת מתנה, ואת אומרת, וואו, כמה שאני רוצה לפתוח את זה, וכשאת פותחת את זה, הכל קופץ עלייך. זה כמו סיום זה כאילו כמו הפתעה. כן. חלום של סיום. כן, נכון, אז זה. כאילו הכוונה שלי במקום... זה מקסים. איזה ראש. شو هذا؟ شو هذا الاشي؟ بالابري. هاي
בתוך תערוכה מתחת לחגורה, זה מכנס גבר, שאני הפכתי אותו למכנס אחר לגמרי, כאילו, שהוא לא יכול ללבוש אותו. זה מכנס שאי אפשר לעבוד אותו. כן. לא עבודה. לא לעבודה. זה בובה מתערוכת היי בובה, שהייתה עם תמי סינר, שמעת עליה. שמעתי על זה, כן. כן, אז זאת הייתה הבובה שלי. איפה זה היה? זה הוצג בעין הוד. ואחר כך זה עבר לכל מיני מקומות, כן. לקניונים יותר. אז היו שם יותר מ-120 בובה, והיא, כאילו כל אמנית לקחה בובה אחת, וכל אחת עבדה עליה לפי מה שהיא כאילו רואה. אז אני עבדתי אותה עם הרקמה ועם הציורים מהחינה. נראה לי שקליגרפיה? כן, לא, אני ככה יושבת ו... حنة هاي؟ كأنه حنة. היא הייתה מוצגת בבית הגפן, היא נשארה שם באיזשהו בית וקיבלה רטיבות, גופת הייתה מים שם, ובגלל זה החזירו לי את זה ככה. למה נשארה בבית, כאילו? כי אמרו לי שעמידר השתלטו על הבית, כן, וסגרו אותו. אז לקח שנה עד שהוציאו. כן. זה יפה. ממש יפה. תודה. גם אלה הגדולות. כן, אז זו אותה המטלית, והיא כבר הפכה להיות יותר גדולה. אז יש כאילו יותר... שגם אלה יותר גדולות. כן. זה גודל כזה, לא? כן. לא, זה באותו גודל כזה. כאילו זה לא חומר קל שאת יכולה לעבוד עליו בקלות, זה מאוד קשה. אז את מפעילה הרבה כוח? כן. שאת מציירת? כי גם מציירת זה ככה? כל הזמן... או על... לא, אני מציירת ככה. על השולחן. אז בגלל אפשר, זה... כמו שמציירים על... לא אי אפשר. פעם עשיתי את זה על הקיר. תלית את כן, הקיר והיית עובדת. עובדת. וזה ככה יותר נוח לך? כן, את יכולה לשבת, ואחר כך אני שמה את זה על הרצפה, מסתכלת אם זה טוב או לא טוב. כאילו אני גם צריכה מרחק לראות איך זה עובד. כן. פה זה משהו